אהלן, אהלן, אהלן ואהלן. מעולה. אז אנחנו עוד פעם באלטרנטיב, פודקאסט שעוסק בחיים עצמם ועם מוזיקה, ומה החיים היו אם לא מוזיקה. אז היום, קודם כל אני רוצה להודות לסלון בן דוסה שכבר מארח אותנו פה. יס, אודי, ימן. ויש לנו גם את ליאור. יס. ו... האורחים היום, אני פשוט הולך להציג וזהו, זה קבלו את להקת שלוש.
יס. אהלן. אז אוקיי, הנה, להקת שלוש. עכשיו, להקת שלוש, כמה דברים שצריך לדעת. להקת ג'אז שמופיעה המון המון, לא, בארץ אולי לא כל כך מכירים, אבל באירופה. ממש, אתה יכול לראות בהרבה מקומות, גרמניה, צרפת, שלוש, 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 שלוש. אחר הצהריים טובים לכם. אהלן. גדי. אהלן. דניאל. ומתן. אהלן, אהלן. אהלן, אהלן. צהריים טובים. אוקיי, אז כמה שאלות, יש כמה שאלות, כל מיני שאלות. קודם כל, מאיפה אתם בכלל? בגדול ירושלים. דוד, כאילו אני ומתן למדנו בתיכון ביחד. אוקיי. אותה כיתה, היינו בלהקה מכיתה עוד א' ביחד. ודוד פגשנו 2010 כזה, פגשתי אותך, 11? משהו כזה. כשהוא היה יותר ילד. נכון. וזהו, אני הייתי הרבה שנים בניו יורק, ובעצם אחרי שגרתי גם קצת בקובה, היה לי איזה רעיון של כאילו, וואי, אני חייב להקה, ולא פחות מהסצנה של ניו יורק, של כאילו לנגן עם ההוא, לנגן עם ההיא. בדיוק, כי להקות בהרכבי ג'אז זה דבר נדיר. מאוד נדיר, כן, וכאילו... בגדול גם מבחינתי המילה ג'אז, אתה יודע, אנחנו שלושתנו מנגנים כאילו כלים שמזוהים הסגנון, ואנחנו מאוד אוהבים מוזיקה שחורה אמריקאית שכאילו מאוד השפיע עלינו, וגם הרבה רוק לבן אמריקאי, רוק ישראלי, מזרח תיכון, אתה יודע, הכל נכנס למוזיקה, אז כאילו, ולהיות בלהקה זה אופי נראה לי, זה לא רק עניין סגנוני, זה איזה מין בן אדם אתה. לגמרי, זה גם, זה, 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 זה עבודת צוות, קודם כל. וזה גם איזשהו כוח, זה ישות, ישות כן. שזזה ויוצרת מוזיקה, שזה מאוד מאוד שונה רק מבן אדם אחד שיוצר מוזיקה כל הזמן, כאילו הישות הזאת של חבר'ה שכולם, כל אחד עושה משהו מסוים, אבל ביחד זה והיום נדיר שיש להקות, ובג'אז בכלל זה נדיר שיש להקות, אז איך החלטתם להיות להקה? כאילו, כי אתם מסתובבים בייחוד בסרקוס של הג'אז באירופה. כן, נכון. אז כמו שגדי התחיל ואמר, הוא חזר מניו יורק, והם הקימו, היה בסיסט אחר, הם הקימו את הלהקה, ואני הצטרפתי. אבל אני חושב שגם סתם, אמרת ג'אז ולהקות, ופעם נגיד, אתה יודע, למיילס היה חמישייה, שתי חמישיות, ולקולטרן היה רביעייה, זה לא הלהקות, זה הלהקה שלהם. בדיוק, זה הלהקה שלו, הוא אמר מה עושים ואיך שותים. לא, אבל זה הזכיר לי בקטע של... שפשוט שאנשים נגנים כל כך הרבה ביחד, יש בזה משהו נורא חזק. אז אותו דבר לגבינו, כאילו מלא טורים, הופעות. בשבילי זה גם עניין של אגו, אני חייב להודות. כאילו עניין של... אני לא יכול... היה לי קשה לדמיין, כאילו... היה לי מוזיקה, והיה לי ברור שאני רוצה להוציא אלבום, אבל לא ראיתי איך אני עושה עכשיו שלישיית גדי שטרן. זה לא הרגיש לי נכון, לא הרגיש לי נכון לי. כן. הרגיש לי שאני צריך לעבוד בקבוצה ולאבד את עצמי. זה עניין של כזה נראה לי אופי... אז איך התחלתם? זאת אומרת, איך התחלתם? כי אתם בעצם הגעתם לדיל בגרמניה, נכון? עם איזה חברה? אקט. איזה? אקט. אקט. איך הגעתם לזה? איך הלהקה כאילו מנגנת בחדר חזרות שלה, ואז אומרת, יאללה, בוא נלך לשם ומביאים את זה, כאילו זה העניין, להביא את זה. אתה שולח אימייל אחד בגדול, כאילו רק אתה צריך לבחור את החברה, אתה יכול לבחור ECM, Warner Brothers, סתם לא. כמובן חזרות, המון עבודה, עשינו אלבום ראשון. כן. איך קוראים לאלבום? The Bell Garden. ספוטיפיי, גן הפעמון, גן הפעמון, ירושלים, שם למדנו. שם היינו מחששים, כאילו בין השיעורים. ואז פשוט לא נעים להגיד, התאבדנו על זה, עם כאילו המיקס הישראלי החוצפה קצת, והתחלנו פשוט להפיץ ולשלוח ולנסות לקבוע טורים והופעות בחול, וזה ממש התחיל מהופעה אחת, ואז עוד אחת, ואז עוד אחת, ואז עוד אחת, ויצאנו לטור של איזה חודש וחצי. אוקיי. איפה זה היה? זה היה בעיקר גרמניה, זה פולין, צ'כיה, היה לנו איזה אוסטריה, אם אני לא טועה. ואתם קבעתם את זה לבד? אנגליה זה היה אחד לפני הטור, כאילו. אתם קבעתם את זה לבד? קבענו לבד הכל. אוקיי, איך זה עבד? מי עשה מה?
בגדול אנחנו די חולקים את כל העניינים. גדי יותר ההד של הבוקינג, והוא מנהיג ומוביל את זה. אוקיי. אבל בגדול זה היה שליחת מיילים, טלפונים, כל מיני, השתמשנו בכל מיני טכניקות. זה גם היה הרבה trial and error, היינו שלושה ילדים, כאילו שלושתנו לא ממש, יש איזה מסלול של, של מוזיקאי ישראלי, שהוא קצת, אתה יודע, הוא built in, שקודם כל אתה סיידמן באיזה גיג גדול, אתה עושה הרבה טורים בתור סיידמנים, אחד מהשמות, ואז אתה מתחיל את הפרויקט שלך, ואנחנו קצת דילגנו על החלק הראשון, כאילו שלושה ילדים קצת, וישר התחלנו, יאללה, בוא נקבע אנחנו את הגיג ישירות מול הבנים. אוקיי, מעולה. אז איך זה הגיע לחברת הקליטים? איך הגעתם לחברת הקליטים? זה מה שמעניין. זה עניין, זה פשוט עניין של, יש להם אינטרס. אז הגענו אליהם כבר כשהיינו עושים טורים של 60 הופעות, 50 הופעות, ממש, ומחרנו כמה אלפי עותקים מאלבומים שהוצאנו באינדי, פשוט בהופעות. אז אתם התפסתם את האלבומים שלכם. כן. אוקיי, מעולה. כן, אבל זה היה לייבל דיסטריביושן כזה. כן, אבל זה... נכון, זה היה שם איזה גדילה אורגנית. כן, איזושהי התפתחות משלב לשלב, כאילו האלבום הראשון היה לגמרי אינדי, האלבום השני יצא בשני לייבלים קטנים, ותוך כדי יותר טורים ויותר מכירים וזה, ואז הגיע לאקט, שזה לייבל מאוד גדול. אוקיי, מעולה. אז יאללה, בואו תנגנו עוד קטע בינתיים, ואחר כך נדבר עוד. יאללה. בגדי המלך החדשים נעשה? יאללה. בגדי המלך החדשים, 3. שאלה אם יש ממשלה או אין ממשלה. אם אין... תכתבו לנו בקומנס. בטוח יש בגדי מלך חדשים.
איזה כיף. אז אוקיי. איך קראו לקטע הזה? השם המקורי שלו היה קינג ביבי, אבל הוא התחלף לבגדי המלך החדשים כדי לעשות את זה יותר אוניברסלי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. כי זה לא רק הוא, אתה יודע, זה ג'מעה שלמה של מנהיגים ששיר מנסה לתאר. כן, יום יבוא ואולי יום אחד מישהו יאהב איזה מנהיג, זה יהיה מדהים. תשמע, יש את ההוא בקנדה, הוא בסדר. והיא בניו זילנד, היא גם... יכול להיות, כן, יכול להיות. אוקיי. אז יש לכם את שלושת האלבומים האלה, נכון? אפשר למצוא אותם בספוטיפיי? יש לנו רק, יש לנו חמישה. חמישה, וואו. אחד לייב, אני לא יודע אני למה חשבתי רק שלושה, כי אתם שלוש, זה נאמר. לא, היו שניים שיצאו אינדי, ואז אחד שיצא באקט ב-2019, ואז עוד אחד שיצא באקט השנה, שנת הקורונה, אמור להיות עם טור גדול וזה פשוט, שאגב, משיקים אותו בברבי ב-20 ליולי. ב-20 ליולי בברבי. לגמרי, הנה, אתם רואים, מעולה, מעולה, יופי. אז כאילו, כי הוא יצא בעצם בנובמבר, אבל לא היה, היה קורונה, לא היה... עכשיו יש. אוקיי, על מה, עכשיו, מעניין אותי כאילו, לפני זה, לפני זה, איך היה נראה החיים שלכם בדיוק עד שהכל עצר? כאילו, מבחינת ההרכב. מי? אין לי מיקרופון, אני יכול לצעוק. איך החיים היו נראים? רוב חודשי השנה היינו כזה, אפשר לומר פעם בחודש בטור, אם זה שבוע או חודש שלם, אבל מלא און אנוף, כאילו מלא נטבג, מלא... ובעיקר אירופה, היה גיחות לאסיה, איפה היינו? קוריאה, דרום קוריאה, יפן. כן, והופעות בארץ, לפעמים כזה טורים קטנים בארץ. זה בגדול, וחזרות, מלא חזרות, אנחנו אוהבים לעשות חזרות. וואו, השראה. טוב, תראו, הנה, זה לא סתם... שש שנים פעמיים בשבוע. וואו, אז תשמעו, אז הנה, הנה הקטע, זה לא מפתיע. זה לא מפתיע. כי זה באמת חלק מהעניין של אומנים מצליחים, או כל דבר שמצליח, זה מישהו שהוא עובד בזה. וזה פשוט כאילו אנרגטית זה נכון גם, כי זה לא רק לעבוד בזה, כאילו רק הבוקינג, או רק הזה, זה צריך להיות הכל ביחד כל הזמן. ואז... אני תמיד אומר לאנשים ששואלים אותי על בוקינג, שחייבים לנגן מלא, כי זה הדלק. ובלי לנגן, אני כאילו היה לי תמיד כוח לשלוח מיילים אחרי חזרות, כי היה ניגון ממש כיפי, ובא לי להופיע עוד. ובלי הניגון לא היה לי דלק לשלוח מיילים, כי זה לא כיף לשלוח מיילים. וואו, אז הנה אני לומד, אתה מבין? כי אצלי או אצלנו זה עובד אחרת לגמרי. ואני חושב שזה נכון, כי אתה יודע, בבודהיזם אומרים שכאילו, יש איזה ספר מסוים, אוקיי? והוא אומר, תתחיל את החלק הראשון של היום, במשהו שאתה ממש אוהב לעשות, משהו שעושה לך טוב, זה נותן לך את הדלק. בעשייה טוב, כאילו, ואז זה נותן לך את הדלק לכל היום, מאשר להתחיל את היום עם, עם הבאסה. והנה, טוב מאוד שאנחנו מדברים על זה, כי אני הולך להשתמש בזה. וגם בזה, מעולה. הנה, אתם רואים, אז אני בא ואני לומד. איזה כיף. אז, אוקיי, אז אתם עושים חזרות פעמיים בשבוע כל השנים האלה. לא, זה לפעמים פעם בשבוע, לפעמים פעמיים בשבוע. אבל זה תמיד, כאילו, rain or shine. גם כל הקורונה, נגיד, בקורונה לא היה לנו מוזיקה חדשה, בדיוק הוצאנו אלבום, כאילו, בדיוק סיימנו להקליט אלבום, אף אחד מאיתנו לא היה מאוד inspired לכתוב מוזיקה חדשה עם הסיטואציה של קורונה וזה, אבל נפגשנו כל שבוע לנגן, ניגענו טיונס, ניגענו, עשינו תרגילים עם מטרונום, עשינו, פשוט לכיף. ואז עכשיו אתם, יש לכם כבר תאריכים לצאת? כן, עוד שבועיים. וואו, עוד שבועיים אתם כבר יוצאים לחול. כן. מדהים, לאן? לא שומעים אותי בטח, אבל... אוסטריה. לאן? יש לנו אוסטריה, שוויץ וגרמניה. פסטיבלים, מועדונים. זה קצת ה... בוא נגיד שזה השחרור הראשון של הדברים אחרי הפקק, נקרא לזה, של הקורונה, שקצת דברים נתקעו, אז הם כל פעם... עברו, אז עכשיו זה הגל הזה. יש לנו עוד דברים בסתיו. אתם יודעים אם יש חובת בידוד, אתם באים לשם, מה המומי, אתם פתאום צריכים להתבודד? מחוסנים...
לא צריך, יש המון בדיקות והמון בירוקרטיה, המון לחץ בשדה תעופה, אנשים עצבניים, זה בטוח יהיה, אבל בסדר. היה לנו גם גיג אחד, הגיג הכי הזוי שהיה לנו לדעתי, לא יודע, אולי עבר, אבל היה שנה גיג בצ'כיה, בשיא הקורונה, ששם היה סגר, וזה גם הגיג ששילם הכי טוב שאי פעם שילמו לנו, נתקע להם כסף במשרד התרבות, אמר לי, בואו, תנגנו וניו ריק מול מצלמה בפראג. ינופת לייבסטרים בפראג, בלי קהל, טסנו לשם בשביל לנגן המועדון לייבסטרים. והיינו בבידוד בארץ, חזרנו אחרי זה היינו בבידוד. אז היה. אוקיי, אז אנחנו עוד מעט נגיע בפינת, יש פודקאסט כזה מגניב ביוטיוב בייחוד, וגם בזה שקוראים, נקרא הופעה מהגיהנום. אז אחר כך אנחנו, אני רוצה שאתם צפו... אבל בוא נעשה איזה קטע, אז אני, אתם עושים לו קטע של נירוונה. לגמרי. אז יאללה, בוא נעשה... וואו, יפה מאוד. אז רגע, גדלתם על... על מה גדלתם? אתה יודע, נירוונה. אני לא יודע, אתה תתחיל להגיד עוד. לא, כאילו, נראה לי, מה שממש כיף בלהקה, זה שכאילו ממש אין חוקים מבחינת ז'אנר או מה אוהבים, וכל אחד מביא את העניין שלו. אז אתה יודע, מתן היה מאוד בדייוויד בונאם וזפלין בתיכון, זוכר. אני מאוד אהבתי נירוונה ובכלל רוק כבד, אז הרבה היפ-הופ. הג'אז הגיע אצלי יחסית מאוחר. גם אני כזה מין קצת לימדתי את עצמי לנגן, אני פחות הייתי במסלול, הייתי מגמת תיאטרון בתיכון. אז כאילו לא היה לי את ההשכלה הזאת של ג'אז בתיכון, אני הגיע בניו יורק יותר. ודוד נגיד, יש לו את כל העניין של מוזיקה ערבית, מזרחית, הודית, זה הכל מגיע למוזיקה כאילו. אוקיי, יפה, אז
אתם יודעים מה? בוא נגן, יש לכם איזה משהו בפלייבר כזה? יותר הודי עכשיו או משהו? יאללה, יאללה, בוא נשמע כזה עכשיו אחד. Thank you.
וואו. אחלה, אחלה וייב. אז וואו, אתם יודעים, הזמן עובר די מהר. יש לנו שירים ספר ארוכים. אוקיי, אז כמו שהבטחנו קודם, תנו הופעה אחת, אבל מההזויות, כל הסנריו. היה לי אליאת גנט, לא? או שלא? אפשר כל אחד אחד. אפשר, כן, כל אחד אחד. תתחיל. הייתה אחת, בהתחלה היה לנו איזה טור ממש רוקנרול עם ון, 40 הופעות, 60 ימים, והיה לנו 60 ימים למלא, אז ניגענו ממש בכל חור. אז היה הופעות, פסטיבלים, נייס וזה, והיה כל מיני הופעות במקומות שקבעתי דרך פייסבוק, אז היה זה אחד כזה, מועדון ליד גנט בבלגיה, שבכלל הגענו עם הוון והאונר לא היה שם, אז הוא התעורר, הוא בדיוק נפרד מחברה שלו, היה מחוק מהתחת, הוא שכח שיש את הגיג, הוא לא פרסם אותו, היה מקום שבור לגמרי, והוא נתן לנו לישון, כאילו במיטה אחת למעלה, בחדר מאופש, כאילו מזריקים, עניינים, אתם משנים למעלה על המזרון הזה שלושתכם, וזהו, סיימנו את הגיג ונכנסנו לאוטו ונסענו לחברים, כאילו זה היה... זה היה, חיה זוהר, חיה זוהר. יש לך איזה? היה איזה אחד בפולין עם פסנתר בצורת מכונית. אני לא צוחק, נכון? חיה משהו, הטופים, אני לא זוכר מה היה. לא היה. פשוט לא היה טופים. אנחנו מגיעים נראה לי ואין סט, ואז איכשהו הרגענו משהו. זה היה גיג הזוי לגמרי. ולא היה פדל, אבל לא פסנתר. נכון. אבל לפעמים הגיגים הזויים כאילו יכולים להיות הכי כיפים, כי... סיטואציה כזאת ביזרית, אז יוצא ממך איזו אנרגיה אחרת. יצירתית, אתה חייב להיות יצירתי בגיג הזוי. ממש. יפה. אז אוקיי, אז לא הכל זה רק חיה זוהר ולימו, ואתה יודע, ובריכות, לא, זה לא. יש לי אחד שהוא לא הגיג עצמו, הוא הדרך לגיג, אבל זה היה כזאת דרך אינטנסיבית וייחודית, שהיא נראה לי זכתה לשם, שזה כאילו כבר היה הגיג. אנחנו לקחנו איזה רכבת לילה, מה, ברומניה שם? לרומניה. אני לא זוכר מאיפה יצאנו, אבל זה היה... אני כאילו שהתחלנו, שחיכינו ברציף, אני הרגשתי שאני בסרט של מארוול, וכאילו אני... זהו, זה נגמר. הסיפור, כל העניין הזה, אנחנו נקרא מלא דיסקים אחר כך, אבל אני אמרתי, אנחנו לא יוצאים מזה. נכנסנו לרכבת, אולי משנות 40, שניקו אותה גם פעם אחרונה בשנת 40. רכבת לילה, אתה אמור לישון שם. לא משנה, שלי זה כמובן הגיע לברך, אבל גם להם, זה כאילו, עד המיטות הכי קטנות, הכי מתונף בעולם. מלא ג'יפסיז. כל הרכבת ג'יפסיז, כאילו, וזה וייב שאנחנו לא רגילים אליו ולא... זה זר, אין מה לעשות. משטרה דווקא. אמצע הלילה, משטרה מפרקת את הדלת, כאילו. פתחו את הדלת, כולם. איזה משטרה של איזה מדינה? משטרת גבולות, אני לא יודע, אני קמתי כאילו תוך כמי, הייתי מחוק לגמרי, פתאום עומדת השוטרת עצבנית. פספורטים, תראו לי את הכסף, תעשו ככה, תעשו צרכות. קיצור, היה עוד צ'ק פוינט כזה, ואז הגענו איזה 8 בבוקר, אחרי שכאילו היינו מחוקים לחלוטין, בלנס כמובן. ואז תהילה, ואתה ממש, סתם לא, אחרי זה אתה הולך למלון, תקלח הכל סוד. אבל אחת החוויות. אחת ההזויות, כן. ממש. יפה, אז יאללה, אנחנו בוא נעשה קטע אחרון. במסגרת אחת ההזיות. מרגז, מה... בק אין טאון, קטע אחרון? יאללה, חזרתם בק אין טאון. ברבי, 20 ליולי. אנחנו מזכירים את הברבי, אנחנו לוקחים 1,500 שקל לערב, סתם. 20 ביולי. אוקיי, בוא נדבר רגע, 20 ביולי, יהיו אורחים? כרגע לא. כרגע לא, סבבה, יותר טוב. אז לא יהיו אורחים בברבי. הופעתם בפסטיבל הג'אז. הופענו לאחרונה, מנהל אמנותי עשה עליי רושם כביר. או, אז אני אעביר לו. איך היה לכם? איך לכם זה היה? כאילו כל ה... חוויה, כי זה היה פעם ראשונה אחרי שלא ניגענו, כולם לא ניגענו שם השנה, מבחינת הופעות. תראה, היה ממש כיף. אני חייב להגיד שגם מבחינת הגיג עצמו, זה קצת כמו אם אתה רואה את בת הזוג שלך אחרי מלא זמן, ואתם כזה פעם ראשונה ביחד, זה מיוחד, אבל זה גם כזה קצת רגע, מה, איפה זה, איפה הרגל, האוזן. אז נגיד הגיג שהיה אחרי זה, גם הרגשתי כבר, אוקיי, אני זוכר זה, אבל זה הפך את זה למאוד מיוחד, זה שזה היה איזה מין גיג של, בכלל יש קהל ומוניטורים ומדברים. כן, זו הייתה חוויה מרגשת, עצם קיומה. עצם קיומה הייתה מאוד מרגשת. אני כאילו לא ניגנתי, אבל כל פעם
יצא לי כאילו, אני התרגשתי, אבל בוא נעשה קורה, זה מדהים. להיות בפסטיבל זה היה אדיר, היה אחלה ליינאפ, אחלה הנג, אחלה הכל. כן, כן. אז יאללה, בוא ניתן עוד קטע אחד. מה עושים? ומעבר לזה, אתם יכולים לראות את, ולשמוע, לשמוע את אלטרנטיב בספוטיפיי. יש את הדף יוסי פיין גם בפייסבוק וגם ביוטיוב ובספוטיפיי יוסי פיין אלטרנטיב, אתם יכולים גם לראות את זה דרך סלון מנדוסה. אז אנחנו נתראה שבוע הבא, שבוע הבא לא יהיה מוזיקה אבל יהיה דיבורים, ויש אחלה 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 גסט. אז יאללה, מה הקטע שאתם עושים? Back in town. יאללה, שלוש, להתראות. Thank you.
ביי.